No, attends ça. Non. Attends, t'as une chicane à para. Une chicane à para. Ok. Une chicane à para. Mais t'es chenille. Une chicane. את רואה מצלמה מפסיקה לחייך? מה? מה ילדה יפה של אמא? מה? את רוצה לרקוד? כן? בוא נרקוד עד אור הבוקר טדדדדדדדדדדדדד בוא נשאיר חזקת השמיים כן! בוא נרקוד עד אור הבוקר בוא נשאיר חזקת השמיים קדימה נועם! בוא נרקד להר הירח, כן, בוא הקרנבל כבר מתחיל. בוא איתי, עד לאן שהלב זוקח. בוא איתי. נה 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 נה. מה שלקחת מהאולפוד, אני ממש קנית באולפוד. נועם יפה של אמא. היי. היי, יפי פרדקי. מה? את מדברת עם המצלמה? תספרי לסבא וסבתא מה את עושה. ותתני להם עכשיו חיוך גדול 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 לסבא בוקר טוב לנועם, בוקר בוקר טוב, בוקר טוב לנועם, בוקר בוקר טוב. היא כן יפה. כן? מה עוד? גדול גדול יש לנו היא משתובת את כולם בחיוך שלה כן יפה מסתכלת על המצלמה מה יש למצלמה? You mean to me
תדברו. מתאים לך נועם. טוב, אנחנו... יפה שלי. די משעמם היה להסתכל על התקרה הלבנה. אך, תופי לי באוזן, ראית? תופי לי באוזן. לא באוזן. לא באוזן. גזרו לך ציפורניים, תגידי גברת. כן, אבל כבר גזרו עוד פעם. יפ יובה, אתה יפה? אנחנו עייפים. שנינו, בוא נלך לישון. בוא נלך לישון. תתמי עיניים, תלכי לישון. מה באוזן?